מתלבט עליי, מה זה יחיד? בן אדם 100 קילו, אתה נותן לו לרוץ? הוא לקח אותי! הוא אומר לי לרוץ. הפכת? עשיתי היפוך לאינפוט של המאזנות ואז יוצא שעטרים הפוך. הצבע הפוך? מה? הצבע הפוך למאזנות? כן, בסדר, הבנתי את זה, הכל טוב. הכל בסדר. נתן, בוא אחורה קצת. איי, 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 איי. מה, בוא, תגיד לי שאתה בנמוך. נתן, כוח לא חסר. יאללה, אני עושה בז כזה עם מנוע כבוד. כן, אה? זה עם פלאפס? כן, זה פלאפס מלא. קצת הגזמתי עם הפיץ' אבל. מחזיק נייף גם. Tja, Fabi.
משהו? לא יודע, לא ניסיתי. הלוחת? לא. יש רכב מצד ימין ליאור? שתבין, כל כך מהר עבר לידי שלא הספקתי לתפוס את כל ה... את כל המעבר, כן. שתבין, אני מספיק לתפוס ג'טים, את זה לא הצלחתי. אני לא נוחת, אני עושה סתם. כן, על האפס. אתה תנחת ליד הרגל. עדיף קצת קדמי מאשר קצת אחורי. כן, כן, אבל אולי זה טיפה אחורה בטיסה הבאה. קצת ספוך יפה. תעלה 45 מעלות להעביר לגובה. אני לא יודע כמה זה התיאוריה הזאת טובה לקליק הזה. אה, לדאון? לידור! לך אחורה, בחיית לידור. עוד יטעיל על המסכים. כן. מה, אבל זה כיף אחר הדבר הזה, באמת. כן, זה משהו אחר. קודם כל הוא גדול, כן, יש לו נוכחות באוויר, באמת מרשימה. דבר שני, זה הכל בסלואו-מו. בואו קצת אחורה, אולי נמצא. אני יכול ללכת עוד אחורה? כן, כן. כן, כן. עוד קילומטר. נחיתה! דאון בקיצור, דאון. ממש עד שהוא נעמד הם מגיבות.